קוראים לי נתנאל ננארצי, אני מקריית ביאליק. עכשיו אני משחק באקדמיה בווינגייט של נבחרת ישראל. שיחקתי לפני האקדמיה בחיפה. התחביב הראשון שלי זה כדורסל, והתחביב השני שלי זה החדר כושר, פיתוח הגוף. והשלישי זה לדבר עם חברים באותו יום, כאילו מה עבר עליהם, ודברים כאלה. He's very physical, very strong. He's very athletic. He gets a lot of rebounds. He's a good handler for his height. And he's a fighter. אנחנו עובדים בווינגייט כל השבוע, ויש שלושה ימים מתוך השבוע שאנחנו עושים גם אימוני בוקר ואז אימוני צהריים. ועבודה היא קשה, זה לא קל לשחקן כדורסל, אז משקיעים ועובדים קשה שם. It looks like Blake Griffin a little bit. קודם כל הדבר החשוב בנתנאל, שהוא אוהב את המשחק. אני חושב שזה דבר מאוד חשוב. מעבר לזה, הוא עושה התקדמות נהדרת גם בנושא של הכדרור וגם בנושא של הכלייה. הוא שחקן מאוד אקספלוסיב, שחקן שהולך חזק מאוד לטבעת. אני חושב שבכלל, אנחנו רק משחקים טוב ביחד. אני חושב שאנחנו משחקים הרבה עבור אחד. ואנחנו משחקים שתיים פעמים באירופאי נשיונל טים, U16. החלום שלי זה להיות ב-NBA, והמחשבה לחשוב על זה תקוע פה עוד מאז שהתחלתי כדורסל. ברון ג'יימס הוא שחקן מדהים, אי אפשר לעצור אותו, יש לו אישיות מדהימה, והוא עובד קשה, כמה שהוא טוב, הוא עובד עדיין קשה. והחוק הזה חוק מצוין, והוא יכול לעזור לקדם שחקנים צעירים, וברמה שונה לגמרי, כי פתאום אתה בא מרמה של 18-17 ולליגת בוגרים. כמישהו ששיחק ברמות הגבוהות, נבחרות וכמובן בליגת העל, אני חושב שיש לנתנאל את הפוטנציאל. ההתקדמות הכי גדולה בחודשים האחרונים שאני מאמן אותו היא הנושא המנטלי. הוא הרבה יותר פתוח לקבל הערות, הוא הרבה יותר שומע מה שמאמנים מבקשים ממנו. בתחילת השנה שקיבלתי אותו הוא היה מין סוס פרה, היום הוא הרבה יותר מפוקס, הרבה יותר מחויב. שנה שעברה היה עונה מדהימה, והשנה העונה עוד יותר מדהימה, והדם שלי כאילו הוא ירוק